אוקיי, אז מה קורה חברים, כאן רואי, קצת מרחובות, סרטון חדש של דרך המערכת קריסטיאנו רונאלדו. אנחנו בחצי הגמר, התאמנה שעשינו פעם שעברה עם הרקע הלבן, זה רק כדי שלא להסתיר את הדגל של בלגיה. היום אני אעשה עוד פעם עם השחור, ויש את הצרפת. ותקשיבו מחר בגמר, בגלל שזה הגמר, אז אני אעשה לכם פתיחה, אני אראה לכם פתיחה, חבילה של שחקן 98 פלוס, טוטי. אני אצא לי גם את זה, אני אכנס את זה לפרק. אוקיי, אז בואו נתחיל את חצי הגמר שלנו מול צרפת. אנחנו מקווים לראות לגמר מול או ברזיל או הולנד. אז בואו נתחיל. נראה לי שאנחנו בבית, כן, אנחנו בבית. וואי, אנחנו נגיד עם פאפי. יש לנו שתיים, פאפי 99, אחי. פאפי 99, טיפה הגזימו. אוקיי, בוא נתחיל. וואו, זה גול, איזה מספרת של קריסטיאנו רונאלדו. איזה גול מטורף. בוגוס מישראל. טוב, רפאל הרוי. מה זה קל. בום. אז לא ריס גרוע בבולה, אוקיי, אז אנחנו נשתמש פה בהרבה בולה. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים של פיפה מובייל, לא רק מונדיאלים או דברים כאלה, גם משחקים עם הקבוצה שלי, אז אין לי בעיה לעשות את זה. בואו לעשות צ'יפ שוט. בואו נעשה שחזר את הגול. או שמה בפרק הראשון, מי שזוכר מהפרק הראשון שחזרנו את הגול. אז זה שהרמנו לכאן, פשוט בעט חזק וזה נכנס. אם אתם רוצים לתרומה לזה שוב, תצפו שוב בפרק הראשון. זה באמת גול שלו שוב לפספס. וואו, איזה שוט של בן זה, מה? כשאני רוצה שזה יגיע לפנדלים, אז אני עושה את זה בכוונה. תקשיבו, אני רוצה שזה יגיע לפנדלים,
כי לא, לא, בעצם לא, בעצם לא, בעצם לא, לא פנדלים. לא, לא, פנדלים, לא, לא, פנדלים, לי פנדלים. הופ. בואו הוא עשה לי צ'יפ שוט, אם זה נכנס. תדעו, אני הייתי משחק בפיפה, נו, מובייל בר, מה שזה יצא. פיפה 17, אני זוכר את עצמי משחק בזה. חייב להכניס את זה. אוקיי חברים, אז אנחנו עולים לגמר 2-1 מול הולנד. בונה, הולנד קטלנית. מה זה, הולנד פשוט קטלנית. אוקיי, תחשבו, כי תזכרו, האחד שלהם זה כי רציתי בהתחלה פנדלים ועשיתי את זה בטעות עם רוי קוסטה, אבל הבנתי שאני ממש גרוע בפנדלים, אז אני לא הולך לעשות את זה עם פנדלים. אז תתייחסו, זה 2-0 מבחינתי, ניצחנו אותם. וואו, מחר גם חבילה של אייקון, של טוטי 98 פלוס וגם הגמר, מקווה שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל כפתור הפעמון, ויאללה ביי.